אתם רואים אותי? תסתכלו עליי טוב טוב. אני מרצה לפסיכולוגיה כבר 10 שנים, ובטח עברו אצלי כבר אלפי סטודנטים. אומרים שהקורסים שלי מעניינים, אבל אני מרגישה שאני עומדת באותה משבצת, והעולם זז, משתנה. לא פעם עלתה בי המחשבה להתחדש, ולא ידעתי מאיפה להתחיל. ואז הגיעה אנה, הפריזמאית, המובילה הדיגיטלית שלנו במכללה, ואיתה הכל נהיה יותר אפשרי. זה התחיל ממשפט אחד שגרם לי לצאת לאחת החוויות היותר חכמות ומעצימות שעברתי. את הרי כל כך אוהבת את מה שאת מלמדת. זה כמו בייבי בשבילך. לא תרצי להתחדש איתו? להציג אותו בדרכים חדשניות יותר ומועילות יותר? לא תרצי שיזכרו יותר ויישמו יותר את מה שאת מלמדת? לא תרצי להגיע ליותר אנשים? זה לא קרה ככה סתם. כמו שאומרים היום, עברתי תהליך. התחדשתי. הדבר הראשון שעשינו ביחד היה להתבונן על הסילבוס, מה שמכונה בפריזמה פירוק והרכבה. אנה התחילה לפקוח את עיניי, ושאלנו את עצמנו המון שאלות ביחד. מה המטרות של הקורס? איך אפשר לזכור את מה שלומדים שם? מה לגבי מיומנויות ואיך רוכשים אותן? מה עם עמדות, תפיסות וערכים? כמה זמן אוויר יש לי למגע אישי עם הסטודנטים? עד כמה הם מדברים, מעורבים ובאים לידי ביטוי? עד כמה הם מכירים אחד את השני טוב יותר בעקבות הקורס? דרך השאלות האלו הרכבנו את הקורס מחדש. זיהינו יחידות תוכן שאפשר לצרוך מבעוד מועד, או קצת לזקק ולמקד. מצאנו גם קצת תוכן דיגיטלי מוכן. עכשיו, כשהתפנה זמן בקורס, התחלנו לפתח תוכן בלמידה חברתית. הלומדים מתחלקים לקבוצות. עובדים על משימות, מלמדים אחד את השני, בוחרים את התרגילים שמתאימים להם, גם בזמן השיעור וגם בין השיעורים. וכן, אפשר להגיע לכיתה הפרונטלית פחות מאשר בעבר. איך אני מסכמת את מסע ההתחדשות הזה? מסע מעצים ורב גילויים, שעברתי עם קבוצת מרצים אמיתים, משתפת ומכילה. גיליתי איך לקחת תוכן פרונטלי ולהפוך אותו לפעיל ומעורר מעורבות. גיליתי איך להתבונן בקורס תוך כדי תנועה וללמוד את דפוסי ההתנהגות והצריכה של הסטודנטים שלי וכך להתאים את עצמי אליהם. גיליתי איך המפגש בכיתה הופך להיות משמעותי יותר, מותאם יותר ואישי הרבה יותר. ואולי הגילוי הכי חשוב וההמלצה שלי אליכם לצאת לדרך הזו. זה מסע אישי ופנימי מופלא אל מקומות שאני אוהבת להיות בהם. יותר מנטורית, יותר נותנת מענה אישי, יותר מנחת קבוצות. יותר לראות את הסטודנטים שלי, מובילים שינוי, ביחד נטפח את הדור הבא של המורים.